אני מזמין את ניב הדס לסיכום שנתי של הכיתה. כן, שלום. תקוע בתקוע. אכן. שלום וערב טוב לכל המשפחות שהגיעו. אני ניב, נציג הכיתה במועצת התלמידים. קודם כל, אנחנו מודים לכל מי שהגיע לחגוג איתנו. ועכשיו, סיכום קצר של השנה שחלפה. ב-1 בספטמבר נפגשנו כל החברים שוב מחדש לעוד שנה מפרכת ומלאה בלימודים. כמו שאומרים, קשים ומעצבנים. ובאותו יום פגשנו מורה חדשה ושמה ניב. בתאריך 22 לנובמבר 2010 יצאנו לטיול בנחל שורק בנושא זיהום הנחלים. הטיול היה ארוך מאוד, והדבר המשמח והזכור ביותר הוא שהתגלגלנו בדיונות ויצאנו משם מלאי חול. בחודש פברואר או מרץ, בעצם לא משנה, אחד מהם, נסענו לטיול בפארק אריאל שרון, איילון, בנושא המחזור. ראינו כל מיני סוגי פסולת, ותאמינו לי, כן, הדבר הזכור ביותר היה כמובן הריח. ובחודש אפריל, ועכשיו אני בטוח, ב-150,000%, נסענו להצגה ארץ האושר. כולנו זוכרים את המלכה, שאמרה לעצמה, הרי אני טיפשה. בחודש מאי נסענו למרכז הבמה בגני תקווה. מה זה נסענו? נסענו לשם בשעה 8:15. אנחנו זוכרים את הנמלה, את הסנאית, את הארנבת, וכמובן את מר חזית. ואני חייב להודות, יש לו אף בונדל. והנה הגענו לגרנד פינאלה. בתאריך 18 למאי, שכבת ג', שזה אנחנו, ערכה את טקס השבוע. והנה תזכורת קטנה גם להורים. מי ברכב, מי ברגל, מי ייצא בסך, מי בראש ייצא הדגל ובטוף מיח. אך בטוב במצלתיים, אך בטוב במצלתיים, השליט בצלצל. נעלנה לירושלים, שם נחוזת בלב. נעלנה לירושלים. יופי, זהו. יופי, זהו. תודה על ההופעה, תודה. ולא נשכח גם את ימי ההולדת עם ארוחות הבוקר הבריאותיות ואת המבחנים הארציים הקשים ביותר. וזהו. ועל כך שהאמנו בעצמנו ודחפנו את עצמנו ולא ויתרנו. אז כמו שאומרים, ואני מקווה שבאתם עם מצב רוח, מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד. לא מפחד, אמונה לאבד. ולנו יש... מה, לא מכירים? אז יאללה! באתם עם מצב רוח? אז יאללה! אני לא מפחד, את האמונה לאבד. ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר עלינו מכולם. אני לא מפחד, את האמונה. ממש נהייתי יאיר גולן ואתם נהייתם קיסרים. אוקיי, עכשיו זהו, אבל לא בטוח, וזהו. אנחנו מזמינים את נילי לסיכום השנה. מילות פרידה, לא סיכום השנה. אוקיי.
ערב טוב לכולם, לכל ההורים, התלמידים, האחים שלה.